אני הולך פה. נו די אבא, אני יכול לבד כבר. אנחנו התחלנו את מיינקראפט. אתה מבין את השם הכן. טוב, בוא נתחיל בגינת הקים. יש פה ברכה. מאורה. לא מעניין אותי. אנחנו נתזקק למאורה אחר כך. מה זה הדבר הזה? אבא, מצאתי מקדש! מה זה המקדש הקלה כפל? מה חי שם? מה יש במקדש הזה? אבא, למה יש במקדש? זה מקדש מפואר, לא חי שם אף אחד? לא הדברים האלה, אני קונה את הדברים האלה. האמת שאני לא יודע מה הם. תתרחק, לא משנה מה אתה. היי, זה מחשף. אבא, מצאתי מלך! תראה, מלך! מה הוא כן? מה כן? מה כן? מה כן? מה כן הדבר הזה? מה כן הדבר הזה? טוב, מה כן האיש הזה? איזה חזק הוא? שיט! חזק. אני מקווה. אבאלה. יש לך עכשיו אבנים. איפה יש אבנים? אני חייב אבנים להכין חרב. חייב עצים. אני חייב משהו להילחם איתו. אני חייב אבנים. אבא, אני חייב לברוח. 2 אבנים. יוסי, עוד מעט. אני חייב להכין לי חרב. יופי. שלום, אני עדיין מנקה, נמצא פה ממש עקים. הנה עקים כל כך. אני חייב עקים ואבנים, אבא. עקים ואבנים. אם מישהו יכול להסביר מה זה המחשב הזה שראית לפני כמה דקות, תגידו, תמסרו, כדי שאני אדע איך להילחם בו. אני אוהב קרבות. תחנוב. איפה האבן שלי? למה אין לי אבנים? למה אתה לא מביא לי אבנים? למה אתה לא נותן לי אבנים? טוב, לא אכפת לי מהאבנים עכשיו. אכפת לי מעקים. אני מוכן לכל דבר.
אני מוכנה לכל דבר חוץ מהדבר הזה. לא, נו, אני קונה את הדברים הירוקים האלה. מתקיפים כל הזמן. תתרחק, שמור מרחק, שמור מרחק, שמור מרחק, יקור קיר ומגעיל, שמור מרחק. למה? יקור קיר והמגעיל הזה מתקיף אותי. תמות! כבר יקור קיר ומגעיל. הוא כמעט הורג אותי? נו, באמת! אני לא מצליח להרוג את היקור הקיר הזה. הרגתי אותו! מה קיבלתי ממנו? את החול שלי? חול. חול. אני יכול אוי, עוד אחד קלקל. לא, גובלין, יותר גרוע, גובלין ענקי. מה זה הדברים האלה? מה אלה האנשים האלה? איזה מוזר. אני חייב עק. אני חייב עקים. איפה יש עקים? אם מישהו יודע, קוראים מהרגע שישלח. פשוט. נקנה לך עכשיו. הנה יופי, עשינו קנייה. יופי. טוב, עכשיו אני אקח לכם תיבת סקירה. קשת, מה את רוצה לאכול? או שאתה רוצה עוד מעט? מה בא לך? לא, תאכלי קודם אוכל רגיל. את רוצה דוסה? דוסה עם חומוס? טוב, את רוצה קורנפלקס? בסדר, תאכלי. קורנפלקס פירות? תיבת סקירה. מה אתה בונה? אני מנסה לבנות לי חרב. זה שומר לבד או שזה צריך לעשות שמירה כל פעם? שומר לבד, נכון? שומר לבד. תסביר איך עושים חרב, איך עושים באמת? הנה תראה, קמים פה, וקמים אחת, שתיים, ויש לך חרב. יפה. אפשר גם חרב ברזל? כן, אבל אין לי את החומרים. אני חייב לחזור למערה, הלילה מגיע. הלילה מגיע, חדים גדולים בעולם, חבל שלא הכנתי לי מעדר. זומבים תוקפניים. מה הבעיה? תחצוב לך איזה נערה. חבל פשוט אני אחזור עם היד. זה יותר קל. טוב, אני רעב, אני מכין משהו. אתה לא רוצה משהו? לא. איפה
שכחתי להכין לפידים, עכשיו אני לא יודע איפה האור. מה זה? מה זה הדבר הזה? כאילו, כאילו, איפה המערה? אני קונה את הדבר הזה. אבל יש פה דבר מוגדר שיורה עלי כישופים. יש פה דבר מוגדר שיורה עלי כישופים. לא, כל הדברים שלי. אבל אני לא יכול, הוא יורה עליי. אבל החלקים שלה כאילו עוקבים אחריי. החלקים שלה כאילו עוקבים אחריי. הנה הגובלינקה. הוא לקח לי את הדברים. כאילו. מה זה הדבר הזה? הנה, תראה, הגובלינקה. תסתכל עליו. אני מתקרב אליו, ואת יורה עליי דברים גבולים. נראה לך... הוא לקח לי את החרב, חוצפן! טוב, זה כי זה לילה, תתחבא עד שיגיע היום. אבל אין לי איפה. תחצוב לך מערה, מה הבעיה? עד שאני אחצוב. מה? מה זה? כמה דברים! אתה היית צריך להכין לך איזה מקלט מה ללילה. זה היקור הזה? עכשיו גם אילנה רודפת אחריי. אילן. איזה עולם משונה. מה זה? חזר לתחייה. תחצוב לך מערה עד הבוקר. אבל אני לא יכולה לראות בתוכה. אבל הם יכולים ליפול לתוך הבור שהם ירדפו אחריי. לא, אז תבנה, תאסוף לך קובייה ותסתום את הפתח, מה הבעיה? יש לי 2 קוביות. וואי, הדבר הכי מסוכן שראיתי. מתי יעלה הבוקר כבר? כן, אבל לפני שאני אכין מיטה, איך? הוא לקח לי את החרב הכי טובה שלי. האמת, החרב היחידה שלי. עכשיו כשתתחיל הבוקר, תבנה לך מסתור, תעשה מיטה. אבל אני צריך גולד! לא גולד. מה צריך בשביל לבנות מיטה? מתכת. מה לעשות? תתמקד בזה? מה, אני אתמקד בלהילחם? לא, תתמקד ביצירת מחסה, ואחר כך... למה כי לא מביא לי את החול? את האבנים.
הגיע הבוקר, אבל אני חייב להכין לפידים באיזושהי הזדמנות. לדעתי קודם תתמקד במחסה ובמיטה. טוב, בסדר, אני יודע שיש פה מפלגות. את זה כבר למדתי יותר טוב מהכל. וואי, מתי יעלה הבוקר? טוב, אני הולכת... יש פה משהו? מתי יגיע הבוקר? וואי, הרעב שלי מתחיל לרדת. ספיידר. נו, מתי עלה היום? אני בינתיים חוקרים. נו, מתי עולה הבוקר? יופי, הבוקר עולה. טוב, הגיע הזמן לצאת מהמערה. יופי, וידיים חשופות מהמערה. וואי, אין לי מזל שהתקנתי את כל המפלגות האלה. קונה קסמים, פשוט קונה. טוב, רבה, אני רוצה איזה כיכר. לא מפריע לי ללכת פה. נו. יופי, מדרגות. בוא נראה אם כל הדברים הלא נעימים ברחו. יש משהו לא נעים מסביב. כן, יש בהחלט משהו לא נעים. להתרחק מהם, והכל יהיה בסדר. שחר. מה אלה הדברים האלה? מפלגות מוזרות. לאן אני בוחר ללכת? הדרך הכי טובה זה למים. אני מקווה שאין מפלגות מים. אני חייב לקחת אתגר. אבל להתרחק מהסקלטונים. דיונון? אל תגידו לי שדיונונים תוקפים. אם דיונונים תוקפים אני מת. לפעמים כן נראה לי שהם תוקפים. אחרי שאני אמות. זה גם אחר. למה הרעב שלי ירד?
טוב. לפחות קיבלתי כלי. וכוחות אין מהמם שיהרגו אותי. קשת! מה את עושה? אני לא יכולה לדעת להילחם. פלקות מסוכנות מדי. מה קרה ברוונקינג? עדיין לא הבנתי. אבא! תגיד לא תגיד ברוונק מוכר. ברוונק שיש לו רגליים של בן אדם. הנה, ברוונק שיש לו רגליים של בן אדם. לא! מרקי! מרקי! איך הוא תוקף? מרקי! הוא הרג אותי! ברוונק הרג אותי! הרג אותי ב3 שניות! אני אראה לך את הבא. אני לא יכול! אבא, אני לא יכול! זה לוקח שעה להקליט. נו מה? עכשיו התורן מחרפן הזה! עכשיו בא לי גם התורן למחרפן הזה, לא מספיק! לא מספיק כבר רווקים שהורגים אותך ב3 מכות. הלו. אני צריך... אני את השבוע האחרון של אוגוסט לקחתי. לא יודע, צריך לראות באוטו. רגע, בוא נראה אוגוסט. כן, נראה לי שזה אני תשבר כבר. זה 30. טוב, לא משנה. טוב, נראה לי שגם טוב, לקראת. יאללה. אייטם מספיק.